בכמה עבודות, אבל לא זה. כן, לא, אני משקיע לפעמים איזה בין 8 ל-10 מפגשים בשבוע. לפי הלו"ז, תלוי. ונוסע עליהם, יכול להיות מישהו בבאר שבע, יכול להיות מישהו בכל מקום בארץ, זה לא משנה. כל מי שיש. או למשל, יצא לי שריינתי למשל איזה מבצר אחד, שהיה באיזה מועדון במקרה, בסיטואציה שאריק איינשטיין ביצע שם איזה שיר בשנת 64, באנגלית. עכשיו הוא הקליט את זה על טיפס לילים. לא יודע איך ולמה. הוא עשה איזה דיגיטציה בעצמו, אני מסתכל. העביר לי את זה. שמרתי את זה אצלי. ואני מחכה לרגע לחשוף את זה, כאילו. כאילו, בכל זאת, הספנים יש לנו אגו לספנים, לא יעזור שום דבר. אגו מטומטם, אבל בסדר. אבל בכל זאת, כל אחד רוצה להיות כאילו הראשון שחושף את האוצר הזה. החשיפה זה, אתה אוסף המון עם הדברים, החשיפה זה הרגע שבשבילו אספת, או שיהיה אצלך. אתה אוסף בשביל ה... לא, דבר ראשון, החשיפה של ההקלטות, את מתכוונת, מוזיקה, לא של המידע. אני שואלת. כי מידע, אני מתכנן להוציא במידע ספר על מוזיקה ישראלית. אבל אני חושף, אספתי כבר 250 ביוגרפיות בדוק שלי. כל פעם אני חושף כל שבוע, זה 1, 2, 1. וליוטיוב אני חושף כי אני גם עובד, גם אני אצל גבי גזית ברדיו, במה ב-3, כל פעם אנחנו חושפים שם הקלטות נדירות. צריך כאילו להיות לפני ששבוע נחל כסף, חייב להראות, הנה, אני הייתי על פניך. אבל כמו יוטיוב למשל, אתה מעלה, כי יש תחרותיות גם ביוטיוב, בין כל מיני הספנים, יש לנו תחרותיות אחד עם השני, אם נביא את הדברים היותר חזקים. אז כל פעם אני מביא, נגיד הייתי אצל... מה זה חזקים? איך יודעים מה חזק? אני אגיד לך, הנה, הייתי אצל פיני פולה, שזה מתופף שהיה בתזמורת חיל האוויר בשנות ה-60. הוא היה בלהקה שנקראה מח 12, להקה שפעלה ב-75 בערך. והם היו עושים ביג בנד, רוק אנד רול וכולי. היה שם גם זאב ביגוול, זה ששר את בדק במקום. עכשיו, אז הוא הקליט על טייפ פילים פרטי, הופעה של 40 דקות של הלהקה הזאת. שזה קטעים שטיממו אותי, ישבתי לו באוטו, יצאתי מכלה. עכשיו, אז יש לך, אתה יודע, משהו חזק, שאתה יודע שהקהל שלך יאהב. אז אתה כל פעם מעלה קטע, אני לא אעלה כל 40 דקות, מעלה בסוף, אבל כל פעם אני מעלה לגרות את האנשים, כאילו. אז ככה זה הולך, כאילו. אוי, הנה, הופעה אצל אריסה, הופעה אצל אריסה למשל בניו יורק. אז זה מישהו הקליט אותו בהופעה חיה, איזה 5 שעות הקלטה. אז בסוף כל פעם איזה קטע קטן, ותעלה ליוטיוב, כי אתה יודע פתאום אתה רואה 500 צפיות. אתה אומר, וואלה, יש פה משהו. סליחה. זהו, זו השאלה שלי, מי הקהל שלך? אז זהו. איך אתה יודע מי הקהל שלך? אז זהו. פה זה עניין של... ומי היה הקהל שלך או איזה שם? זה משתנה, יש לי הרבה קהל, זה יכול להיות, אני מעלה שירים מכל הסגנונות, זה יכול להיות זמר עברי, זה יכול להיות פופ, ג'אז, אופרה, מוזיקה קלאסית, מזרחי, גרמנית, הכל, כל מה שקשור לאמנים שעלו פה בארץ. אני חובב גם כמובן מוזיקה לועזית, שזה מסרוף על זה, אבל ביוטיוב אני מעלה, אני משתנה לעלות עברית. כי לועזית לא חסר, אפשר למצוא את כל מה שקורה. אני יודע שיש נגיד קהל שאני מעלה סתם דוגמא לזמר ותיק ישראלי, זה מביא סטייל ישראל יצחקי כזה, אז אני יודע שאלה שאוהבים את הזמר העברי ייכנסו. אבל אם אני מעלה מזרחית, אני יודע שהנוער יותר נכנס, כי הרבה בחורים צעירים פונים אליי שהם אהבו את הקטע של אריסה נכנס. לפי הרחוב, התגובה ברחוב, לפי זה אני יודע את ה... מה זה ברחוב? טוב? לא, לא כתוב לא כזה, אני רואה אנשים כאילו שאני רואה כאילו... מכירים אותך? מהיוטיוב. נגיד מישהו, אני רואה אותו באיזה מסיפה, סתם דוגמא, מה לי, אתה יודע את השיר הזה ליוטיוב, נכון? בטח חזק, אז אני יודע, רואה בן אדם הזה הוא בן 20, ואז אני רואה עוד מישהו בן 23, הוא גם רואה את אותו קטע. אבל למשל זאת, למשל, כשאני מדבר עם אמנים, עם אנשים בני 70 וכאלה, אז הם אוהבים למשל את היותר הזמר העברי וזה. לאו דווקא, אני מדבר על סטריאוטיפ, ככה זה כאילו, גם בשטח. אתה מחזק את הקהל אני מעלה הכל, מי שאין בו היום, אבל בכל זאת אכפת לך לעקוב ולראות את התגובה של האנשים. אתה יכול לספר קצת על הקשר הזה של צער, איך אתה הפכת להיות האיש האחראי על הערוץ ביוטיוב של חברת הקליטים? חיפה? חיפה, או מקומי? איך אתה הפכת להיות בעצם מי שמארגן את הערוץ הזה? כל החומרים והחקרים שלך ביוטיוב? כמה ספירת קליטים? בערוץ שלי ספציפית יש לי כפול 4,000. רק 31. נורא. ובקולית עלינו ב-2604, כל פעם זה מתווסף.
והסטרים הרוצים לא אחד להספור, כי אני חופה לכם, אני אדם הרבה. סטרים הרוצים שבכל אחד מהם יש כאילו... כן, יש לנו התקליט מיוזיק, התקליט ילדים, יש לנו מוזיקה לידית, שזה שכונת אצלנו כאילו... זה הכל התקליט שלי, כל הערוץ שלי. כן, כן, עצמה הערוץ שלי שזה פרטי כאילו שזה. אבל יש לנו קהל שמחבר... לאלה, זאת אומרת, לא באופן אקראי, אני מחפשת משהו או זה, אני רוצה לצאת את זה, אני לא אכפת לי כל כך מי אליי את זה, אני מסתכלת, אני אכפת לי, כן, שרוצה לשמוע משהו. אבל האם יש לכם קהל שעכשיו, קודם כל, בבלוג שלך, הוא הולך לחפש אותך, בערוץ יוטיוב שלך, הוא עכשיו מחפש, כל פעם, מה, יש לי 2,500 קהלים, וגם כל דבר עם הקולית, וגם יש להם קהל של עצמם שהם נכנסו לצבועים מעניין. אז זהו, בקולית זה מעניין, כי חלק צעירים נכנסים למוזיקה התימנית שאנחנו מכניסים דווקא. כן. והמבוגרים יותר נכנסים למוזיקה, יש לנו מרים אביגל, יפה ירקוני, כל אלה. זה כאילו, חלק. אז באופן כפה נכנסים, פה מחפשים. הם היו עושים אלוהים, ביוטיוב יש לכם. יבואו נכנסים. חלק לראות כל פעם, בום, מוכנס לך מי אלה את זה כאילו. פנטסטי. זה כן, סבבה. עכשיו יש לך שאלת. כן, שאלתי, ואז אני אעבור, אחר כך נחזור אליך עם עוד שאלות. אני יודע, שאלתי כמה שאלות. בואו נחזור יותר ממה שאת חוששת. גיסר, אז היה לי איזה, היו לי 8 ערוצי יוטיובר, לא כללי. ובהתחלה, בהתחלה, אני גדול בערוץ הראשון למשל, שבאמת... כמה שנים זה היה? זה היה, וואי. 2006, 2005, תקופה אני צבא כאן. לא בצבא. אני בן 28. קיצר, אז הייתי מעלה כזה קצת לא בשכל כל כך, הייתי מעלה, לא היה, הייתי מעלה בשבולה, הייתי מעלה כל מיני חברות, הייתי מוריד בדיסקים, מעלה, אתה יודע, בן אדם לא יודע כלום, מעלה ילד, מה הוא יודע, מה הוא יודע. וככה עשיתי כמה ערוצים, וכל פעם חברות הקליטים הסירו, אז פתחתי עוד פעם, הסירו, פתחתי, בצדק הסירו, כן? עכשיו, בפעם האחרונה, כשכבר התחלתי להיות יותר חוקר כאילו, אז התחלתי להביא גם דברים נדירים שלא יצאו כאילו. אז פה כבר יותר קהל רציני נכנס אליי. פחות, כאילו, פחות ילדים, פחות אנשים מהקהל הרחב, אלא גם יותר אנשי מקצוע אפשר. אז... ואז החברות הקליטים... כן, לא. אז חברת התקליט הסירה לי את הערוץ יוטיוב. הגיעה את עיתון הארץ. הגיעה, כן, עשו איזה כתבה בעיתון הארץ, הסירה הזאת. ואז בגלל שהקהל עשה מחאה, והאופוס שלי לא אוהב את הפרסום. בניגוד אליי, לא יודע, הוא אוהב כאילו ראש שקט, להיות בשקט במדינה שלו. אז הזמין אותי אליו, אבל דיבר איתי מה עשית, למה עבדת, למה הוא הסביר לי וכל זה, והסביר לי איפה טעיתי, כאילו. ואתה לזה איפה טעית, לא... הרי בן אדם שמעלה ליוטיוב רגיל, הוא לא בודק בגוגל, פיראטי, לא פיראטי, אני עושה לפי החוק, לא לפי החוק. מה לך שם? בלי לחשוב. אז הוא הסביר לי בדיוק, הוא אמר לי, קח איזה פרויקט שאף אחד לא רוצה, הקולי. יש לנו דף ארכיון משנת 73, של כל מיני שמות של תקליטים שיצאו עם הקאטים. ואומר לי, אני נותן לך פרויקט, תעלה את זה להיט. איתך אבי לדור וחצי, יום מלא לכם כל הספן, הרי הוא מכיר אחרי הספנים, הרבה את הספנים תקליטים, אני עושה כבר. אז התחלתי את כל הספן, התחלתי להתחנן אליהם, בוא, תאמין לי זה, אני אראה לך הקלטה כזאת. אני אראה לך מה זה לא, השמות היותר גדולים. אבל התחלתי גם עם שמות פחות מפוקסמים. הראשון היה צל יונגרז, שהוא היה כוכב הרוק אמרו לראשון אפשר לומר. ב-63, שהוציא שיר בשם מוי אלדוני, שהוא כתב שיר הרוק העברי הראשון. אז ישבנו באיזה בית קפה, הקלטתי אותו, הוא סיפר לי על קורות חייו, מההתחלה עד הסוף, שאלתי כל מה שאני רוצה, גם לא מה שכתוב באינטרנט, והעליתי את זה לבלוג הזה. היו גם מקרים שהעליתי לבלוג סיפורים שלא היו כתובים בכלל באינטרנט, סיפור חיים. למשל, יגאל חרד, גיטריסט שכולנו מכירים. אבל אם תעשו בגוגל, יגאל חרד, לא תמצאו אפילו מידע אחד עליו. או למשל יוסי לוי, גם היה גיטריסט נודע. כל מיני כאלה. אבל היה גם דברים ממש מצמררים אישית, שיצא לי לתאר בן אדם, ואחרי שבוע פתאום הוא נפטר לי, נכון? אני גם מעלה ליוטיוב, את הפרט שאני משיג, עוד מעט אני אפרט עליהם.
יש לי מנהל איזה 20 ערוצי יוטיוב, כי אני עובד בחברת התקליט חיפה, שחברת התקליטים נקרא, ויש לנו גם לי פרויקט בהתחלה לנהל את ארכיון מרכולית, שזאת חברת התקליטים שפעלה פה בסוף שנות ה-40, 90, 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